אז היום פה, שאני אומר שאני רוצה להתוודות, אני רוצה להתוודות בפניכם, משהו שאף אחד לא יודע. משהו שאף אחד ממכם פה לא חלם שאני אי פעם אעז להגיד בפה שלי. וזו הזדמנות מדהימה לגלות לכם למה אני באמת דווקא ביום הזה קצת מתרגש. איפשהו בתוך תוכי לא האמנתי שאני אגיע ליום הזה. הייתי בן 24. ואולי פה יבינו היום למה אני יוצא נגד כל המיסטיקנים, הרבנים, החרטות, השקרנים, כל האיכסה. למה אני בז להם, לאלה שנראים צדיקים ופותחים להם דלתות ועושים מהם בבות והם חרטות והם מיץ של ההשפע של הדור הזה. אז היום פעם ראשונה אני אגלה לכם איזה סוד קטן שאני לא חושב שמישהו יודע אותו חוץ מ... אולי בן אדם אחד, שתיים, ואף אחד לא יודע אותו. נראה לי שגם הם לא... הייתי בן 24 ועברתי איזשהו קושי בחיים. כל החיים זה קשיים וניסיונות, ואתה חילוני. אז לקחו אותי לאיזה מישהי שפותחת ורואה. והיא פתחה וראתה ואמרה לי שאתה לא תגיע לגיל 40. אמרתי לה, מה? אמרה לי, כן. המילים שלה היו, הלב הטוב שלך לא ישרוד את זה. אתה תמות עד גיל 40 נדום לב. סליחה שאני אומרת לך, זו האמת, זה מה שאני רואה. כן, לא יודע אם היא חיה עדיין. אני פה היום בגיל 40, לא יודע אם היא קיימת. טוב, הייתי קצת בלחץ. הלכתי לאנשים טובים שאמרו לי, אל תתייחס, שטויות וזה. ואז יש לי פה איש שגדל איתי, שלומי ראובן. הוא לא יודע את זה. הוא לא חלם שאני אגיד את זה, הוא לא יודע את זה. שלומי ראובן לקח אותי לשכונת התקווה. בשכונת התקווה שלומי תפס מאיזה מישהו שהוא רואה בנסתרות ואמר לי, בוא, אתה חייב לבוא אליו. וואלה, והלכתי. עכשיו, הוא הכלב הזה, הרב הזה, מנתיבות, שאני קורא לו כלב, למה? אני נכנסתי אליו, היה לו קערה של מלא כסף, זה מביא מהבית, זה כדי רמוז לשים גם. ואז אני בא אליו, אז הוא, אתה יודע, אדם חילוני, הוא חילוני גמור, מה זה? זה לא עוד חילוני, זה חילוני, במלוא מובן המילה, חולני. אין שום הזיקה היחידה שהיה לדת, כביכול זה חוט אדום שזה לא מהדת בכלל. ומזוזה, שזהו, לשים איזו קביעת מזוזה, זה היה בשבילי קודש קודש, זהו, חוץ מזה. אין לי מושג מה זה שבת, חייתי לעשות מנגל בשבת, בערב שבת זה מצווה. ואני נכנס לכלב התמה הזה מנתיבות, ממשפחת הכלבים מנתיבות, שהם כולם רואים. והוא אומר לי, ככה וככה וככה, ועכשיו, היום בדיעבד שנסתכל על זה, כל חילוני עושה את זה. אז כאילו, ואני תפסתי את זה, איך הוא יודע? ואז הוא אומר, אתה רוצה לשאול אותי שאלה? אמרתי לו, כן, לפני איזה שנה מישהי אמרה לי שאני לא אגיע לגיל 40. מה אמר לי? יש אמת בדבריה. אימאלה, אמרתי לשלומי באותו יום, אני לא בא יותר למקום, אל תביא אותי לשם, זה... אבל שלומי אדם לא יודע למה קיללתי אותו. וקיללתי אותו קללות שאני לא מצטער עליהן. אבל... זהו, היה לי בראש מיסטיקנית, רב קדוש, או קדוש, לא ידעתי. וככה... ככה השתבח שמולד, איפשהו האמנתי בזה. הילדים שלי פה, הייתי טס לחול, אז הייתי מדבר, תקשיבו, זה יש לי ככה, זה עזרתי לאור ככה, זה ככה. האלה שלי מסכן, כל פטיסה לחול הייתי אומר, שמע, רק שתדע שאני חייב לאור ככה, אם יקרה משהו שככה. והוא ילד מסכן, ילד קטן, אני משאיר לו צבעה, ומשאיר לו כאילו, כל הזה, לא, תבינו, עד איזה רמה הכוח של התאומה גדול, שאתמול, רגע לפני גיל 40, שעות ספורות לפני גיל 40, אני יוצא משיעור תורה בנהריה, אני יורד למטה, אומרים לי, עצור, מה קרה? יש מטען חבלה. לא עבר 4 שניות, בום! אם לא היו עוצרים אותי, אני ליד הרכב. ופיצוץ בנהריה מטורף היה.
שתבינו כמה הכוח של הסית רחה כזה גדול, עד שאתה יכול להאמין שאתה לא תגיע לגיל 40 בגלל שאמרו לך אותו. אבל יש גם רבנים טובים בדור שלנו, ברוך השם. והם בודדים אמנם. אנשי אמת שהם בודדים, אחדים, אבל יש אותם. ואני זכיתי גם ללמוד מהם, גם ללמוד אצלהם, וגם להאמין להם שאם אני אעשה תשובה שלמה, מה שהייתי רחוק מזה. לא ידעתי אפילו מה המושג של לעשות תשובה. אם אני אחזור בתשובה שלמה ואני אעשה תשובה, אז לא יקרה לי כלום. האמת נעלם לי מה שהם אמרו לי, אבל המשכתי להיות שם וללמוד שם, וככה גם עשיתי לאומן, חזרתי בתשובה, וכל מה שעברתי ועברתי, ואז באמת חזרתי בתשובה. אז זה המקום גם להודות לרב שלמדתי ממנו ואצלו בכל הלילה בפרדס חנה, לרב שלמדתי אצלו ואיתו בבני ברק בשעות הבוקר המוקדמות אמונה וביטחון, ורב שלמדתי אצלו בחדרה בצערי היום, מוסר ודרך ארץ, וככה ברוך השם לקחתי את כל מה שלמדתי כל השנים, מזה ומזה, ואחרי 5 שנים של תשובה יצאתי לדרך עם משהו שאני הולך להביא משהו שהוא חדש ישן. זאת אומרת, אני הולך בדרך של אבותינו, משתדל, אבל בדור שלנו, ולא מפחד להגיד את האמת, לא על רבנים ולא על מיסטיקנים ולא על מי שבא לי לדבר, כי חוויתי כל כך הרבה. שתבינו, בתור אדם חילוני הייתי קבלן בניין, היה לי, אני בגיל 24 בניתי בית במיליונים באולגה. זה היה כאילו, כל הרכבים שלי מגיל קטן, מי שזוכר אותי, היה רק גרמנים, רק של גרמנים. הכל של גרמנים, של הגרמנים האלה. והייתי בא לרבנים, במקום להגיד, שמע, אתה לא עושה בסדר, אתה זה וזה וזה, אם תתרום, הכל יהיה בסדר. ככה, שנים. סחטו אותי ברמה מטורפת, ואתם לא שאתם לא רוצים לשמוע איזה שמות, שיש אנשים שמחזיקים מהם. ואני ראיתי את היחסה שלהם שהייתי אצלהם. שביום שהייתי צריך מהם איזה משהו, הם לא היו שם בשבילי. לכן גם בשיעור אני אומר, אם יש מישהו שיש שם בשבילך תמיד, זה לא הרב שלך, זה אבא שלך. ומי שחווה קצת בחיים, יודע שזה נכון בחיים. אז קודם כל אני עומד פה מולכם היום בגיל 40, משתבח שמולד. לא הלכתי לשום מקום. אולי היו כמה כאלה שרצו שאני אעלם בדרך, אבל לא, זה לא קרה, משתבח שמולד, אני פה. אני רוצה להגיד לקדוש ברוך הוא ככה, שתבח שמו לה, תודה על היום הזה, שהגענו ליום הזה, שאנחנו חיים וקיימים ועומדים פה ונושמים ודורשים ומצליחים לעשות ולחזק הרבה בישראל, בזכותכם שיושבים כאן ועוזרים, תומכים ומסייעים לי להגדיל תורה ולהדיר. אז באמת, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה ממני.